המפגש שלנו היום יסכם את המלחמה ב-1948. אנחנו ננסה להבין, אחרי שדיברנו מה קרה אז, ההשלכות ארוכות הטווח של המלחמה הזו, ולתת איזשהו מבט היסטורי. התוצאות של המלחמה, על זה אין מחלוקת. המלחמה הסתיימה בניצחון של מדינת ישראל, ערביי הארץ וגם המדינות הערביות שלחמו לצידם הובסו במלחמה. הערבים קוראים לזה הנכבה, זה אנחנו גם יודעים כבר. היישוב היהודי שילם מחיר דמים גבוה, כ-6,000 הרוגים, 1% לערך מבני היישוב. על פי הערכות, מספר ההרוגים הפלסטינים היה כ-12,000, כלומר 1% מערביי פלסטין. אבל המלחמה לא נועדה רק להרוג, היא נועדה להשיג מטרות מדיניות ולאומיות. ואז השאלה היא מי השיג מה, אם כך. והתשובה בקצרה היא, הפלסטינים לא השיגו דבר, ישראל השיגה לא מעט. אז מה תוצאת המלחמה המרכזית? אפשר למדוד אותה או להציג אותה בשאלה של ריבונות ושליטה. התוצאה הראשונה במעלה של המלחמה הייתה שמדינת ישראל תפסה שטחים וביססה את הריבונות שלה. במהלך המלחמה המוסדות הציונים הכריזו על הקמת מדינת ישראל מבלי לקבוע את שטחה או את גבולותיה. עם תום המלחמה ולאחר שינויי הגבול בעקבות הסכמי שביתת הנשק של 1949 התחלק שטח ארץ ישראל המנדטורית, שטח פלסטין או פלסטינה או פלסטיין, לשלושה משטרים שונים. רוב הארץ, כ-78% מארץ ישראל המנדטורית, הפכה למדינת ישראל. כחמישית מהשטח, 20%, מג'נין בצפון, עבור דרך שכם, רמאללה, ירושלים המזרחית, בית לחם וחברון, סופחה לירדן וקיבלה את הכינוי הגדה המערבית. האזור הזה הוא בערך מחצית מהשטח שיועד למדינה הערבית על פי הצעת החלוקה. ו2% הנותרים מהשטח, בדרום מערב הארץ, ניתן תחת שלטון צבאי מצרי, זוהי רצועת עזה. ב-1967, כמו שכולנו יודעים, צה"ל כבש גם את הגדה המערבית ורצועת עזה, והם ניתנו תחת שליטה ישראלית צבאית. אז זו הייתה תוצאה אחת של המלחמה ב-48, ריבונות ישראלית על 78% משטח מנדטורי פלסטיין. תוצאה נוספת, חילופי אוכלוסייה. במהלך המלחמה, וכבר דיברנו על זה, עקרו מבתיהם כ-700,000 פלסטינים. במקביל התחילו להגיע לארץ פליטים יהודים מאירופה, ובהדרגה גם ממדינות האסלאם, שהתיישבו בבתיהם ועל אדמותיהם של הפליטים הפלסטינים. במילים אחרות, הפלסטינים הפכו לעם של פליטים, ויהודים הפכו מעם ללא מולדת לאומה בעלת מדינה. לגבי הפלסטינים שהפכו פליטים כתוצאה מהמלחמה, הם מצאו מקלט במחנות פליטים ברצועת עזה, הגדה המערבית והמזרחית, סוריה, לבנון, דיברנו על זה. חלקם קיבלו מעמד אזרחי, חלקם נותרו נטולי מעמד. היום הם מונים כ5 מיליון נפש, חלק גדול מהם ממשיכים לקבל סיוע מהקהילה הבינלאומית באמצעות אונר"א, סוכנות הסעד והתעסוקה של האו"ם, ודורשים עדיין את השיבה. בתוך מדינת ישראל, לעומת זאת, במהלך 12 שנות המדינה הראשונות, האוכלוסייה של מדינת ישראל גדלה פי 2.5, ונבנו 373 יישובים חדשים. היא גדלה בעיקר בשל העלייה היהודית, וכמובן מעט ריבוי טבעי. היישובים החדשים נבנו לא מעט מהם על קרקעות הפליטים. בעצם, הקמת המדינה והחלת הריבונות, שני הדברים האלה אפשרו חקיקה של הכנסת, שהעבירה את אדמות הפליטים לשימוש המדינה. החוק המרכזי בעניין הוא חוק נכסי נפקדים, מתש"י 1950, שהפקיע מהפליטים את הזכויות שלהם על הקרקע, והעביר אותן לידי אפוטרופוס לנכסי נפקדים במשרד האוצר, שמצידו העביר את זכות השימוש בקרקע לתנועות המיישבות ולאחראים על שיכון עולים. ואת הדברים האלה אמר מי שהיה שר האוצר, בתחילת התקופה, לאחר מכן ראש ממשלת ישראל, לוי אשכול. על יסוד החוק הזה, כלומר חוק נכסי נפקדים, הוקמו יישובים, זאת ידעה הכנסת וידעה כל הארץ, ויושבו פליטים מתימן, מעיראק ומארצות אחרות. הדברים האלה נאמרו במסגרת דיון שערער על המוסריות של חוק נכסי נפקדים ושל השתלטות על אדמות הפליטים. זאת ידעה הכנסת וידעה כל הארץ. כאן אפשר לראות לדוגמה החלפת שלט או הצגת שלט של המושב אליקים, צומת אליקים, לא רחוק מיוקנעם, על חורבות הכפר ומזנת, כפר יחסית גדול שהיה במורדות
המזרחיים של הכרמל, ובכפר הזה יושבו עולים מתימן. גם במקומות, וכולנו מכירים, בשכונות הערביות של ירושלים, בשכונות הערביות של חיפה, ביהוד, במקומות אחרים. אז זה מה שקורה בתוך מדינת ישראל. מה קורה לפלסטינים? אחרי המלחמה, הפלסטינים לא זכו לעצמאות וריבונות, הם איבדו את בתיהם, את רכושם, המוסדות הפוליטיים שלהם חדלו לתפקד, ובעצם גם בעיני הקהילה הבינלאומית הם לא נתפסו יותר כעם בעל זכות להגדרה עצמית. אלא שזה בדיוק מה שהניע את המאבק הלאומי שלהם. הדרישה לשוב למולדת והתביעה שלהם להגדרה עצמית. ולכן הם חידשו את המאבק הפלסטיני מיד לאחר המלחמה. בהתחלה על ידי מסתננים או פידאיים בודדים, ואחרי עשור, סביב 1958, מוקמת תנועת הפתח, וכמה שנים אחר כך ארגון האל-אש"ף, וכמה שנים לאחר מכן התנועות האסלאמיות, שבעצם דורשות את הדרישות הפוליטיות והדתיות, במקרה של התנועות האסלאמיות הפלסטיניות, של זכות ההגדרה העצמית ושיבה למולדת. אז בעצם, בעוד ישראל עוסקת בקליטת עלייה ובינוי מוסדות המדינה, הפלסטינים נאבקים בשני מישורים. אחד זה הישרדות יומיומית במחנות הפליטים. הפלסטינים בשנים הראשונות ממש נמצאים במלחמת הישרדות. אין במחנות הפליטים אפשרות להתפרנס, ההקצבות של האו"ם הן מזעריות. אז זה סוג אחד של מאבק. והמאבק השני הוא מאבק לשימור הזהות הפלסטינית. שימור הזהות הפלסטינית קשור בצורה הדוקה לדרישת השיבה. זה לא בכדי שאבו איאד, סלאח חלף ממייסדי הפתח ומראשיו, קורא לאוטוביוגרפיה שלו ללא מולדת. היעדר המולדת הוא זה שגורם להקמת אש"ף ולדבקות בשיבה. מה אפשר את שימור הזהות? למה הזהות הפלסטינית לא נעלמה במהלך כל השנים האלה? אז בעצם הזהות הפלסטינית אחרי הנכבה, כמו זהות של פליטים, לעתים בחלק מהמקומות האחרים, הם נובעים הזהות הזו נובעת משני דברים ויש לה שני פנים. פן אחד זו התחושה של אנחנו משם, זה הגעגוע למקום שממנו הם עקרו. אנחנו משם, אנחנו מלוביה, אנחנו מבירווה, אנחנו מעקה, אנחנו מיפה, אנחנו משם. הרגש שאנחנו קשורים לשם. הפן השני של הזהות זה, אנחנו לא מפה, אנחנו לא מקומיים. ואת התחושה של חוסר המקומיות הזה, לעתים נתנו להם התושבים, האזרחים הערבים האחרים, במקומות שבהם הם נקלטו. לכן, זה לא מקרה שדווקא פליטים הם אלה שהקימו את הארגונים הפלסטינים. אנשים כמו יאסר ערפאת, המעמד שלו כפליט הוא קצת שונה, אבל חליל אל-וזיר, אבו ג'יהאד, אבו איאד שהזכרנו, ואחרים. גם בעצם בציבור היהודי, אנשים שהביטו נכוחה, הבינו שבעיית הפליטים היא זו שגורמת להמשך הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים. ואחד הביטויים הבולטים של התחושה הזו, של ההכרה הזו, אפשר למצוא בדברים שאמר משה דיין, בהספד שלו אחרי הרצח של רועי רוטנברג באפריל 1956 בגבול רצועת עזה. הוא היה חבר גרעין נח"ל שם. וכך אמר משה דיין בהספד. אתמול עם בוקר נרצח רועי. השקט של בוקר האביב סנוורו, ולא ראה את האורבים לנפשו על קו התלם. אל נא נטיח היום האשמות על הרוצחים. מה לנו כי נטען על שנאתם העזה אלינו. 8 שנים הנם יושבים במחנות הפליטים אשר בעזה, ולמול עיניהם אנו הופכים לנו לנחלה את האדמה והכפרים בהם ישבו הם ואבותיהם. זה לא שהרמטכ"ל הסיק מזה, הרמטכ"ל דאז, משה דיין, שהפלסטינים צודקים ואנחנו טועים. הוא המשיך לדחות, כמו כל ההנהגה הישראלית, את התביעה הפוליטית הפלסטינית לשיבה וריבונות. אז אנחנו צריכים להבין, וזה משהו שייחד את ההנהגה של אז. הם הבינו מה מניע את הפלסטינים, הם לא חשבו שזו רצחנות עיוורת, אבל הם חשבו שעוול שנגרם לפלסטינים, אמנם הוא מקור השנאה, אבל זהו עוול הכרחי. ולמה זה עוול הכרחי? זה עוול הכרחי, כמו שאמר דיין עצמו. דור התנחלות אנו, ובלי כובע הפלדה ולא התותח, לא נוכל לטעת ולבנות בית. לילדינו לא יהיו חיים אם לא נחפור מקלטים, ובלי גדר תיל ומקלע
לא נוכל לסלול דרך ולקדוח מים. מיליוני היהודים אשר הושמדו באין להם ארץ, צופים אלינו מאפר ההיסטוריה הישראלית ומצווים עלינו להתנחל ולקומם ארץ לעמנו. אך מעבר לתלם הגבול גואה ים של שנאה ומאוויי נקם המצפה ליום בו תחיה השלווה את דריכותנו. תשימו לב, זו עמדה שהיא הופכת להיות נדירה יותר ויותר בהסתכלות הישראלית. היא לא קיימת באותה צורה גם בהסתכלות הפלסטינית. זו עמדה שמצליחה להבין את שני הצדדים ולהבין שמדובר פה על צורך קריטי של העם היהודי מצד אחד, ועל שנאה ותביעת שיבה הפלסטינית מצד שני, שאת שניהם, מי שמסתכל בעיניים נכוחות, יכול להבין. אז אם אנחנו ננסה שוב להסתכל במבט על המחלוקת בין הראייה הישראלית לראייה הפלסטינית באשר למלחמה, אפשר לנסח את עיקרי המחלוקת סביב הנקודות הבאות. האם היה צדק בתביעה הציונית להקים מדינה יהודית בארץ, כמו שטוענים הציונים, או שמא זה היה עוול, כי מדובר בארץ ערבית? נקודה נוספת, האם הציונות היא הגורם התוקפן באזור שאנחנו נמצאים בו, כיוון שהיא קידמה התיישבות יהודית בארץ בניגוד לדעת יושביה, או שמא הערבים הם התוקפנים, כיוון שהם התנגדו להחלטת החלוקה של האו"ם ולכל הרעיון של הקמת מדינה יהודית בארץ? ואם ניגע ישר בבעיית הפליטים, האם היהודים תכננו לגרש כמה שיותר ערבים מהארץ, או שמא הערבים הם אחראים לפליטות וליתר תוצאות המלחמה? אז אנחנו רואים שיש לנו כאן כמה נקודות בסיסיות ביותר, עם תפיסות שונות לחלוטין של צדק, ותפיסות שונות לחלוטין של היסטוריה, באותם אנחנו חיים. וכמובן, מי אם כך אחראי להמשך הלוחמה והאיבה, לא רק שאלות עבר, אלא גם ההמשכיות של המלחמה, אנחנו חווים אותה. ועל כל השאלות האלה יש לשני הצדדים תשובות הפוכות. אבל תשימו לב, גם ללא קשר לשאלות תיאורטיות של צדק, של מהלכים היסטוריים וכדומה, כל צד חווה את תוצאות המלחמה באופן שונה. מצד אחד תבוסה ערבית ופליטות. החיים שלהם חיים קשים, חסרי ריבונות, חסרי כבוד לאומי, ומכאן סיבה לצער ואבל. מצד שני, הקמת מדינה יהודית חזקה, אחרי שנות רדיפות, ומכאן שמחה וסיפוק. המלחמה ב-1948, אם כך, שינתה את פני המזרח התיכון ואת היחסים בין יהודים ישראלים לפלסטינים. עוצמת הסכסוך מאז המלחמה ידעה עליות ומורדות, אולם כל צד ממשיך לראות בצד השני את התוקפן, ומצדיק את עמדותיו בטיעונים היסטוריים, פוליטיים ודתיים. באחת היחידות הבאות נדבר על ניסיונות פיוס בין ישראל לפלסטינים, ובין היתר על השאלה כיצד השפיעו סוגיות הקשורות למלחמה ב-1948 על המגעים לשלום שהיו עד עתה, וגם נצטרך לחשוב על השאלה כיצד הסיפור שאנחנו מספרים, על ההיסטוריה שלנו, על המלחמה ובכלל, איך הסיפור הזה מאפשר או מונע מאיתנו להבין את הצד השני ולהגיע לפיוס. נתראה בפעם הבאה.